שלום חברים, אתם צופים בפיס-טיבי, ערוץ הבריאות שלכם. שמי דני אמר ואני פיזיותרפיסט מוסמך. חשוב לציין, לפני שאתם ניגשים לטפל בבעיה שלכם בסביבה הביתית, אתם חייבים לעבור דרך איש מקצוע כמו אורתופד או פיזיותרפיסט ולקבל הבחנה מדויקת של הבעיה. בסרטון הזה נדבר על כאבים בחלק החיצוני של הירך. אצל האורתופד אתם תאובחנו במספר הבחנות שכיחות, כמו טרוכנטרית בורסיטיס, מתיחת שריר או אפילו אוסטיוארתריטיס של מפרק הירך. חשוב לדעת, יכולות להיות הרבה סיבות לכאבים אלה, אך הסיבה הנפוצה ביותר הוא ספזם בשריר שנקרא טנסור פאסיה לטה. טנסור פאסיה לטה מחובר בצד אחד לעצם האגן ובצד שני לבליטה על עצם הירך שנקראת גרייטר טרוכנטר. בזמן הליכה ועמידה, השריר הזה מוזן על ידי שריר אחר, גלוטוס מדיוס, שגם מתחבר לגרייטר טרוכנטר. אם מסיבה מסוימת גלוטוס מדיוס לא ממלא את התפקיד שלו, טנסור פאסיה לטה מתקצר, נכנס לספזם ומתחיל ללחוץ על כל המבנים שמתחתיו, ואז מופיע כאב. כאשר קיים ספזם בשריר טנסור פאסיה לטה, אתם עלולים להרגיש כאב במהלך הליכה, עלייה במדרגות, הכנסת רגל לתוך המכנס, כאשר אתם מכופפים את הירך. לפעמים תרגישו כאב אם תשכבו על הצד הכאוב. לעתים הכאב גם יופיע אם תשכבו על הצד השני. הכאב יכול להיות ממוקד לירך ויכול להתפשט למעלה ולמטה, ולהגיע אפילו עד לברך.